מה כל כך חשוב לה להיות אימא כמו כולן? באמת, למה אני צריך לסבול את זה? אתה פשוט צריך להגיד לה שזה לא נחוץ. אם אנחנו לא נהיה אמיתיים עם ההורים שלנו, אז עם מי כן? מה את עושה בעצם? מצלמת את אבא שלי לאודישן בלי שהוא ידע? אחלה. תזכיר לי לא להקשיב לך יותר בחיים. עושים תזכורת. אין מה לעשות. אנחנו במצב חירום. ואם אבא שלי לא מבין שהוא חייב לקחת את הפרסומת הזאת כדי שיהיה לנו כסף לעדות חדש, אני גורם לו להבין את זה בדרך הקשה. הסתכלתי על הטקסט. כל מה שאני צריכה לעשות זה לגרום לו להגיד את המשפט, יש דברים שלא צוחקים עליהם. ולשלוח את האודישן שלו למשרד פרסום. זה לא יעבוד. זה כן יעבוד. זה לא יעבוד. זה כן יעבוד. זה לא יעבוד. שלום. זה לא יעבוד. הייתי פה. תישארו יפים ונכונים. יש לנו ברירה. מה קורה בפרסומת? בוא שב רגע, אנחנו צריכים לדבר. בסדר, אני אעמוד. אני אשב. יותר זקוף. זקוף? אני לא עושה זקוף. אני לא אוהב זקוף. ואני לא אוהבת טונה, אבל אני אוכלת המון, נכון? אוקיי. נו. בקיצור, אבא, חשבתי על מה אני רוצה לעשות את הסטנדאפ הבא שלי. אוקיי. החלטתי שאני רוצה לעשות אותו על הרגעים הכי מכוערים בגירושים שלך ושל אמא. תיארתי לעצמי... זה גדול. לא, זה גדול, זה חכם, זה מבריק, זה מו... מתי אני? אני רוצה לראות את זה כבר. רגע, רגע, מה? הוא צריך להגיד, יש דברים שלא צוחקים עליהם. לא, כי, אתה יודע, חשבתי לעשות מופע שלם שהוא כולו עליך. עליי. עליי? זה דברים כבר יש לעשות עליי. כאילו, יש מלא דברים מעולים, אבל מה? סתם. על זה שאתה כזה ילדותי. אוקיי. ועל זה שברור שאין לך מישהי, כי אם היא תלך עם מישהו בגיל המנטלי של הבן שלה. צחיק, זה טוב, הגיל המנטלי של הבן שלה. נו. ועל זה שאתה מפליץ מתוך שינה, זה לא מפריע לך, נכון? לא, נראה לך, בכלל לא. הכל הולך, ברווז. אני מפליץ מתוך שינה, איזה טיפוס. טוב, אבא, עזוב, אתה יודע מה? אין לי בכלל חשק לעשות סטנדאפ. את האמת שנראה לי שאני לא מתאימה לתחום. אולי אני פשוט צריכה ללכת ללמוד בביזנס סקול, כמו שאמא רוצה, וזהו. לא, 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 ביזנס סקול? את נורמלית. ברווז, יש דברים שלא צוחקים עליהם. את רוצה להרוג את אבא שלך? אני במשרד. יש! בוקר טוב, חברים. קדימה, בואו נתפזר בעמדות. סליחה, מה, איזה עמדות? מה קורה פה? שכחתי להגיד לך, התקבלת לפרסומת. מה? איזו פרסומת? סליחה, חבר'ה, אל תפתחו את הציוד. אחי, קפל את הפנס שם, אני לא הולך לצלם שום פרסומת להשתלת שיער. וואה, מה זה, פתחו פה שוק דגי? אני לא ידעתי שיש פה נמל קרוב. אה, לא, הריח זה מאבא שלי. מה פתאום? זה לא ממני, מה? וואו. טראקס, מחזירים את השיער לראש, כי יש דברים שלא צוחקים עליהם. וקאט, יש לנו את זה, תודה. מי זה השותף הכוכב הזה? נכון שזה לא כל כך נורא לוותר על האגו ולעשות משהו בשביל המשפחה? האמת שזה מרגיש מעולה. וואו, זה היה מדהים. לקחת שחקן אתה. תודה. וואו, מה זה האור פנים המושלם הזה? גנים. מהאימא בעיקר. וואו, את מתאימה לנו בול לפרסומת חדשה. מה זה צריך לפרסם עבורנו מוצר לטיפול באקנה? או. מה, אקנה? אין לך תקון אחד. נו, אז מה? מה זה? זה שטויות. מה לא עושים בשביל המשפחה? אין דבר, היא תעשה את זה. לא, לא, אני לא. לא יקרה. ביי. היא תעשה את זה. לא, אני לא. אנחנו צריכים לקרר חדש.